עוד לא עשינו שום דבר, מה אתה רוצה לשמוע? Talk to the mic. חליל? קלידים יש לנו? מי שלא מכיר, החלק הזה נקרא בלנס. המטרה שלנו היום בעצם לקחת שיר חדש ולהעמיד אותו על הרגליים עד 8:30 שישמע כמה שיותר טוב שאנחנו יכולים. אנחנו קודם כל, לפני שאנחנו מנגנים אותו, לפני שמדברים על איך לנגן אותו, אנחנו קודם כל מנסים להבין על מה השיר הזה מדבר ואיכשהו להתחבר למסר שלו, לסאבטקסט שלו, קצת לדבר על מה שהוא אומר לנו. מחשבות על הטקסט. זהו, זה מישהי שהיא קצת בפנטזיה, זה וכוכבים נופלים כמו גשם, שבע נשמות חיות ונשמה אחת ישנה אחת, ואני לא יודע למה הרפרנס הזה. זה מרגיש לי מתייחס לדבר מאוד מאוד ספציפי. המוזיקה גם מאוד מאוד סותרת, כאילו, המוזיקה היא לא מין מוזיקה פריטל כזאת. ממש. גם התמונה שיוצאת מכך, התמונה סופר אירופית כזאת, של עלים קדומים, של שלשת, המוזיקה היא קצת מזרחית. נכון, יש משהו מזה. יש כאילו כל הזמן טנשן כזה בין המוזיקה לבין הטקסט. המטרה של הדבר הזה זה לגבש איזושהי התחברות לדבר הזה מראש, כדי שיהיה לנו איזושהי עמדה, כדי שבאמת נרגיש ביחד מסביב לטקסט הזה, ושנחשוב עליו כשאנחנו מנגנים, ולא על אקורד בגיטרה. כאילו, עכשיו, אנחנו רוצים להוציא את הטקסט החוצה. זה מה שמעניין אותנו. בואו נשמע מה הבאתם מהבית. התחלה טובה מאוד, אוקיי? זה ממש ממש מגניב להתחיל ככה עבודה על שיר. וסחתן עליכם שבאתם ככה ברמת המוכנות הזאת. וזה רק אומר שאנחנו, יהיה לנו יותר פנאי לשעשועים. בואו נמצא איזשהו עולם קצבי, קצת, לא כזה רחוק, אני לא חייב להפוך את הגרוב מלגמרי, אבל כן, עולם קצבי שהוא יותר, בואו כן ננסה להתכתב קצת עם האגדות, לא במקום של עכשיו נעשה מוזיקה של דיסני, אבל במקום שננסה לייצר איזשהו חלום. ובואו ננסה, אפילו את הגרוב של הבית, כמו שהוא בבית, קצת טוויקים, לא הרבה. ונלך למקומות יותר, יותר באונסי, יותר לחשוב על שקט, כאילו, בין הצלילים. הפסקות איפשהו. אוקיי? בואו, תביאו לי מה שיש לכם, תתחיל לנגן את הגרוב. אוקיי, בואו נתחיל. בואו נתחיל בלנגן כל סנר שני, ולא כל אחד. בואו נסגור את הייט קצת.
עכשיו, יש אחד הדברים הכי מיוחדים בשיר הזה, זה באמת הליין של השירה, שהוא קצת מזכיר מוזיקה ערבית. הפזמון הוא לגמרי מערבי, אבל הפזמון, אבל הבתים הם מאוד לא. אוקיי? בוא תנסה לאלתר קצת על הדבר הזה. Everybody. אוקיי, בואי ננסה לשיר את זה רגע. נשיר את הבית הראשון. גרוב מהרגע הראשון. בלי משחקים ובלי שטויות. הוא משחק שם, הוא משחק בין זה לבין זה, זה לפעמים ככה ולפעמים ככה. אתה יכול לנגן את הגרוב הזה רגע בלי הייט, רק עם פלור כזה ורק קיק, סנר, פלור כזה, משהו. בואי ננסה על הפעמון של הייט. אוקיי, זה מגניב. קודם כל, נוצר פה עולם חדש מאוד מאוד מהר, ואני מת על זה, זה נשמע מדהים. ואז, כשרות נכנסת, אנחנו קצת יורדים, נכון? אנחנו נותנים מהמקום. לא, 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 בתופים, לא, אתה בסדר. הקצת הייט הזה ממש עושה הבדל משמעותי. האי הזה הוא כבר אי עם דיסטורשן. אני בא לי לנסות רגע את הקטן הזה, ולשמור את הפזמון הגדול לפזמון השני. כזה, כן. רק ב-A נופלים בעצם. נכון, רק ב-A זה כזה. אוקיי? עוד פעם, אבל תתחילו עכשיו כאילו... איך שאנחנו נכנסים זה כבר גדול. בואי ננסה למצוא פוזיציה, יש לה פחות מיתרים פתוחים דווקא. וקטן, ממש כאילו אתה מנגן לעצמך בבית. נכנסנו לגרוב שהוא טיפה מעודכן, מה שנקרא. ועכשיו הגיע, נכנסנו קצת, הילתרנו עליו וזה, אבישי קצת יעשה שם איזה משהו נחמד. ואז בכניסה לבית, יהיה ברייק של תיבה. פאדם, פאדם. כל היערות, אוקיי, ושם חוזרים. הבנו? זוכרים את זה נגמר במקור? פא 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 פא.
שתיפסק עכשיו. אם את נסיכה, מגיע לך כתר. מבקשת להשתחרר ולהתחיל מההתחלה. הנה השמש שלך עולה, את רוצה להרגיש ריקה ולהתמלא באהבה חזקה, ולא משנה לך אם טוב עכשיו, אם יש נסיך בשטח,